אני משחק את ליאו, ערפד בן 600 שנה, שומר הראש של הנביא, ומי שיטלטל את עולמה של אלה. טולטל? טולטלתי לגמרי, כן. ואת? ספרי לנו על אלה קצת. כן, אני משחקת את אלה, שהיא בעצם החצויה. היא חצי אנושית וחצי ערפד. היא בחורה מאוד רגילה, מאוד פשוטה, שחיה חיים די פשוטים, ופתאום יום אחד החיים שלה משתנים לגמרי. בתחילת הסדרה אני מצטרף לבית הספר בתור ילד רגיל. הצופים יודעים שאני ערפד, אבל אני, כל התלמידים וכל בני אדם לא יודעים עדיין על ערפדים. ואני מצטרף ללהקה של אלה ועומר, שמשחק אותו דידי ויטל, ואני שר בפעם הראשונה בחיים שלי. ואת זמרת רוק? אני לא זמרת רוק, אני סובלת מאוד מחוסר ביטחון עצמי. אז אני לא ממש מעיזה לשיר, גם יש לי... בסדר. יש לי כל מיני יכולות בתור ערפד, יש לי דבר ראשון את השיניים שלי, שזה מגניב. אני יכול לעוף, הייתה לנו סצנה אחת שאני נכנס לתוך חדר בתעופה, ובהתחלה זה היה מאוד מלחיץ, ובסוף זה נראה שזה עבד. זה הפתעה גם בשבילנו, איך זה יראה על המסך, כל האפקטים באמת והמירויות, ופשוט צריך לדמיין את זה, מה לעשות גם שאנחנו באים לפה ומשחקים ב... בסדרה שהיא פנטזיה, שהיא מדע בדיוני, את צריכה להיכנס לסיטואציה, אין מה לעשות ולדמיין. את מתחברת לזה, לכל העולם הזה, מדע בדיוני? היום מאוד. לפני זה, אולי פחות. הייתי מאוד, אני מאוד נשית, אני מאוד אוהבת, הייתי ילדת ברביות, ממש לא, ערפדים ונחשים ודברים מפחידים, אבל האמת שגיליתי על עצמי שאני אוהבת יותר את העולם של ה... אני יותר אפלה ממה שחשבתי שאני. אני לא יכול לספר יותר מדי, אבל אני כן אספר שהיה יום אחד שקשרו אותי ככה, מהידיים ומהרגליים, לעמודים, והתעללו בי, תקעו בי סיכות, אימו עליי בסכינים, וחששתי לחיי, וזה כאב מאוד. כאילו גם בסדרה זה נראה כואב, וגם זה כאב לי באמת, כי... תקעו בי סיכות, שמו ספוג ותקעו את הסיכות, אבל יש קטע שעושים לי ככה, והשחקן השני לא פספס את הסיכות, הוא פשוט תקע אותן בי. אז זה היה יום מאוד כואב, אבל משעשע. אז תתכוננו לחצויה, הולך להיות מדהים, הולך להיות נושך. אתם תהנו מזה, זה משהו שעדיין לא היה בארץ, וזה מדע בדיוני, זה מעניין ושווה לראות.